שבמזרחי דיוויד פדרמן, גם הם ספק אם האמינו בשלב המוקדם של הטופ 16 בסיבוב הקודם, שמכבי תגיע לרגע הזה שני מחזורים לפני הסיום. היא ממש נוגעת בשלב ההצלבה. אבל דבר אחד למדנו צביקה, השיטה הזו שהשתנתה, הטופ 16 החדש הוא באמת אדיר, הוא מרים את המפעל הזה לגמרי. אתה רואה את קבוצות שמתרוממות לשמיים, מתרסקות בסיבובים השניים. תשמע, זה פשוט ארוך, אתה צריך להיות סבלני, אתה צריך להתמודד עם משברים. ואתה משחק מול קבוצות גדולות, היו עונות ששיחקת עונות שלמות, אתה יודע, מול קבוצות כלום. כל שבוע זה נראה לך משחק יותר קשה. עברת משחק אחד, נכון ששני הבתים השתלמו איכשהו, שם שתי קבוצות גרמניות שיש להם רק ניצחונות על עצמם, בעצם רק לאלבה ברלין, על במברג, ופה בשקטה שניצחה משחק אחד, ופנרבכצ'ה אולקר שבאמת השקיע הרבה מאוד כסף ואף אחד לא חזה שהיא תהיה כל כך חלשה עם ההרכב הזה, אבל השאיפה היא כמובן ששני בתים של שמונה קבוצות טובות. עד המחזור האחרון ואתה עוד לא יודע את המיקומים. טוב, זו השיטה וזו הסטטיסטיקה. עכשיו בוא נדבר קצת כדורסל, חמישיות על המגרש. פלט הולך עם קיינר מדלי בחמישייה שלו בעמדה מספר 4. אוקיי, זה עד שהולכים אחר כך לשנות ל-4 יותר נמוך, או סמית או פניני. ליאור אליהו לא יכול לשחק, חולה קצת, קצת יותר, קצת פחות, אני לא יודע כמה. טון ג'יימס לכדור הפתיחה מול וידמר. אוחיון עם היקמן להתקפה הראשונה. קיינר מדלי הולך ליוגב אוחיון. ניסיון להיכנס פנימה, מינארד שם היה כדי לחטוף את הכדור. שלח אותו מהר מהר ליואין מרחוק. ירידה לא טובה של מכבי להגנה. אוחיון להתקפה. היקמן מגיע לקבל. ג'ון ג'יימס חופשי, עכשיו מוזרים לו את הכדור קצת באיחור. סמית יורה מרחוק, וקולה לשלוש. הוא כאילו לא ירד במגרש מאולימפיאקוס. לסמית יש פה את הזווית הזאת, את הבלטה הזאת, כמו שהיינו אומרים פעם, שהוא קולה פה באחוז גבוה מאוד. עולה. מינה. מול היקמן. מרקוקה מוצאת עצמו חופשי שם מתחת לסל. ומוריד את הקרואטי. הייתה שגיאה בהגנה של מכבי, אבל מרקוטה לא יודע לסיים מתחת לסל. הוא אוהב יותר לזרוק מרחוק. ג'יימס מכניס הכדור שלו לקרש מדלי, לקרש סל. קרש כן, סל לא. לוח. קרש, יותר רומנטי להגיד. נכון. מינה. מרקוטה שם מקבל את הכדור שלו, סמית על הגב. וידמר. 8 שניות ראשון ההתקפה, תוקים עם הזריקה שלא נכנסת, בית לי עודף את זה, ג'יימס מגיע ראשון. כמעט עשה סל עצמי. היקמן. קיינר מדלי. עובר את האיש שלו, חודר פנימה, ומחמיע בסוף ג'יימס מתקן. שתי דקות בתוך המשחק, מכבי ב-5-2 הטורקים להתקפה, ביט נצמד שם לגולר. לא יודע, סמית הגיע לגולר. הוא צריך להיות על ריקי מינארד. כן, שעושה את הנקודות עכשיו. אוחיון, שון ג'יימס. היקמן שלושה, בחוץ. ומצמית עוד את זה פעם אחת. מכבי מגיע פה בצורה מוחלטת לריבון בתקפה, אמנם מפתיעה אותו, אבל מרקוטה, יוי. מול מדלי. עדיין עכשיו מול מרקוטה, הרוח על הקו יהיה כדור של מכבי. שבע דקות 21, מכבי עולה עם האנרגיות הנכונות. התוקפים בינתיים עם 4, מכבי עם 5. יוגב אוחיון להתקפה. הולך עם היקמן. חזרה אוחיון, ג'יימס שם מתחת לסל, לא מוסרים לו, מדלי. מדיין. שלושה עם
כן, אבל זה הזריקות של קנר מדלי, ולזה גם ציפו ממנו. כל פעם שהוא נכנס יותר קרוב לסל דווקא הוא מחפיא. יואינג בינתיים חופשי בצד השני כדי להחפיא את הכדור. כן, אבל הגנה לא טובה של מכבי, נתנה לו להיות חופשי לחלוטין, אף שחקן לא היה קרוב אליו, למזלה הוא הפקיד. לא שלושה ראשונה של מדלי, ככה בתחושה הוא שלישי מעשור באחוזים מחוץ לקשת, ולכן ככה פחות רגילים לראות אותו מזה. והנה עכשיו מדלי מקבל מתחת לסל, וכך סתם את השתיים הללו. כן, היה גם עבורה עליו שלא נשאיר לך. הנה מדלי, 5 נקודות, מכבי ב-10 הטורקים עם 4. גולר. וידמר. חזרה לגולר. וידמר רוצה את הכדור. יש לו את ג'ון ג'יימס על הגב, מסובב אותו ומניח 2. יותר מדי בקלות שון נתן לו להגיע קרוב לסל, לא רוצה להקריב פאול. כן, עמד לי להיקמן. העבירה. אבל הנה נגיד יואי. העבירה הראשונה שלו. מדלי, היקמן, דריק סמית, 7 שניות להתקפה, זה אצל שון ג'יימס. שון ג'יימס, 5 שניות. בסורת האיש שלו, והנה, שנייה לפני שון ה-24 ציצל כאן, מכבי ב-12-6. מכבי מביאה את הכדור לאן שהיא רוצה, ההגנה של הטורקים היא לא משהו ש... יואינג, גולר. חזרה ליורי, לא לוקח הזריקה לשלוש, מינר, בחוץ, ריבאונד תחקות המורח לו, מדלי שם נמצא כדי להשאיר את עכשיו להיקמן, ג'ון ג'יימס, מדלי מאחור, ניק קיינר מדלי. הביא בפתיחת הרבע הראשון את מה שציפו ממנו לראות עונה שלמה. עכשיו בלאק ביטל... עכשיו האנרגיות שלו, של המשחקים האחרונים, גם מתורגמות לנקודות, צביקה. בלאק ביטל את החילוף של פניני איתו, שלח את פניני חזרה לספסל. מדייק. 15-6, בזכותה של מכבי, גולר. מכבי מבינה שיריבה כזו צריך לגמור כבר ברבע הראשון. היא לוחצת על כל כדור. תראו את זה. יואי, כמעט חטיפה. הנה חטיפה לכדור. מדלי יגמור את זה. איזה דנק של קיינר מדלי. איפה היית, אדון מדלי, עונה שלמה? איפה התחבאת? היום הוא יוציא את כל העצבים על הטורקים. 17-6. גולר. תראו את האנרגיות של מכבי עכשיו. המאמן הטורקי בצעקות שם על השחקנים שלו, אבל מכבי באנרגיות בתורפות. עכשיו זהו היקמן, 4.5 דקות אחרונות בסיומו של רבע ראשון, סוחף כאן באחד. אוחיון! 26, גלאט מסתכל על הטורקי, הוא לא מבין איך הוא לא לוקח פסק זמן. מכבי דורסת. גם אני לא מבין. כמו שבחר את פסק זמן, אוחיון, דוויד סמית, זה נכנס, מכבי מפורקת, מפרקת את הטורקים, 22-6, ברבע הראשון, 3:58 לסיומו של הרבע הטורקי, אומר, ביקשתי פסק זמן ולא נתנו לי. הוא ביקש משולחן הסטטיסטיקה, הוא לא ביקש שם מזכירות. איך תפתור בעיות אחרות, זו לא הבעיה המזכירות בשלב הזה. אולי יש לך ביטוח בריאות, אבל אין לך הראל. פרופסור! רבותיי, המשרד של שוק הנחמון. מה, למה ככה? מה? אוי, סליחה, נמנמתי. אוף,
איפה היינו? כן, אז אני עושה לכם ביטוח מקיף לגמל, פלוס כיסוי במקרה של דבר שכין וערוב. מה זה ערוב? ערוב לא שואלים, אז שוקה מכניס את זה. שוקה? למה לממן סוכן כשאפשר לעשות 9 מיליון? גדול. ולמה לנסות להכיר בנות אם אפשר להיפגש כל הבנים ולהדביק קנקנים? אין לי חיים, אני מדביק קנקנים. עדיין מממן סוכן? עבור ל9 מיליון ותוכל לחסוך כסף בביטוח מקיף לרכב. 03-9 מיליון. משחק הכדורסל משודר בחסות LG Smart TV Cinema 3D, טכנולוגיה חכמה בבית. LG, Life's Good. נירו קריל אקסטרה של נירלט, סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. קיינר מדלי מתפוצץ היום. צריך להזכיר שבכלל מול בשיקטש הוא ביכולת טובה, יש לו 4 מ-4 מחוץ לקשת מול בשיקטש בשני המפגשים, 5 מ-20 מול כל היתר, אבל הערב האנרגיות מתנקזות גם לנקודות, לעבודה טובה, ובלאט ממשיך איתו. אולי בשיקטש תציע לו חוזר של אבא. אבין סמית עכשיו. קאבי ב-23 נקודות, צביקה, תראה כמה זמן הוא נשאר לרבע הזה. כן, התוכנים לא הגיעו למשחק, ומכבי הרבה יותר טובה מהם גם. עולה, מכבי לוחצת. עם אנרגיות מדהימות. מינה, מינה עכשיו, ג'יימס מוריד, אבל זו עבירה. ג'יימס אומר, כדור, שופט לא נותן. אני לא בטוח שזה עבירה. עבירה ראשונה, מה אתה אומר? אני לא בטוח. יכול להיות שקצת עם הגור. אבל בכדור נכון. אמיר מרקוטה מסתובב הרבה שנים בכדורסל האירופי. היה פעם תקווה גדולה, לא הגיע לכלום. שחקן קרואטי, עונה ראשונה שלו בקבוצה, עונה שמינית ביורוליג. הרבה שנים ביורוליג. כן, תמיד בקבוצות כאלה שלקחו אותו בדקה ה-90. עם חוזים טובים. עם חוזים טובים, שם הרבה כסף בצד. מהשודדים, אתה אומר. כן, עם הטרנינג ובלי הטרנינג. קיי זאגרב 23-8 הוא דיוויד לוגן ג'יין שוטה את הכדור מתחת לסל בן לי רואה אותו אבל מוסר סירה לא טובה סירה הוא מסע פנימה בדיוק בדקה של ויטמר בשנייה של ויטמר הקדים את שונדן תורכים עכשיו עם ג'ווי שחוזר סמיק עם החסימה לא יהיו פה סמים קלים, גם שון ג'יימס, גם דייוויד סמית. שמע, דייוויד סמית, פשוט שחקן אדיר. בכל מקום במגרש שאתה רואה אותו. עושה כל כך הרבה דברים, אתה עכשיו ראינו את החסימה שלו, אבל הוא עובר, הוא מזיז, הוא מתקן, הוא עושה חילופים, שומר פתאום על הרכז, שומר פתאום על הגבוה. זה חוץ מהדברים שאנחנו יודעים שהוא עושה בהתקפה. מילה. קיינר מדלי. קיינר מדלי מצליח לחסום שם את וידמר. עבירה. הצ'יק. הצ'יק הזה היה פעם אחד הרכזים הטובים ביותר בטורקיה, הצעירים. צפו לו הרבה מאוד עתיד. עסק הרבה שנים באולקר, אחר כך עבר באנקרה. קלט הסריי בשנתיים האחרונות. לוגן. דוד סמית, 3 הדקות האחרונות של הרבע הזה. הולכים ללוגן. עובר טוב ונכנס. מחטיא, עוזב את הכדור הזה החוצה, נשאר שאין למכב. חילוף אצל הטורקים, מספר 10 צ'אנקין על המגרש. פיקר את צ'אנקין. טורקים כבר עם 4 עבירות קבוצתיות, מכבי עם 1 בלבד, זהו דייוויד סמית. על ידי שהגין תרומם ומחטיא את הכדור הזה מרקוט הריבה התורכים עכשיו עם מינה הצ'יק עושים מה
של ג'יימס, עוד עדיפה אחת של קיינר מדלי, ועכשיו עבירה נגד דוויד סמית. חוקים מאוד מתוסכלים. אין סלים קלים מתחת הסל של מכבי. חילוף בן פיני על המגרש. קיינר מדלי יורד. ולראשונה עונה גם זוכה בשיר קיינר מדלי. כן, מגיע לו. תשמע, אין פה בלופים, אתה טוב, אתה מקבל. עוד כדור אחד לוידמר. ריבאונד דוויד סמית. מי שלא זכה עוד היום למנוחה, זה שון ג'יימס. לוגן יורה, מחטיא, עדיפה אחת הישר של מכבי. היקמן מקבל את הכדור. שתי הדקות האחרונות, פיני, לא זורק מול מרקוטה, משאיר את זה שוב ללוגן. פיני, העבר עליו. ולא חוזר על לנדבר. נכנס, קיבל שתי דקות בשבוע שעבר, המשחק לפני כן לא שיחק בכלל. פה צמצום הרוטציה הוא אחד הנפגעים העיקריים. כן, העניין שלי לנדבר, שהוא קיבל בשלב מסוים הרבה מאוד דקות משחק, כשפניני היה מורחק, אבל הוא לא הראה שאפתנות, הוא לא... יש משהו אדיש בפנים האלה. הוא לא הוסיף לכדורסל איזה לחימה, איזה אגרסיביות. איזה נתינה של יותר אכפתיות, שזה חלק מדברים שאתה צריך לתת במכבי תל אביב. משהו אדיש בו. האדישות הזאת היא הנחמדות הזאת. מי לי מדייק? 25-9. הקים שולח את הכדור שלו. זהו הצ'יק. מול לוגן. הרבה שניות ראשון ההתקפה של הטורקים, דורמינר. עוד מסירה אחת שהולכת לאיבוד. מה, הטורקים עם כדורסל רע. כן, קבוצה חלשה. בלי לפגוע בהישג של מכבי, הטורקים, הקבוצה הכי חלשה בבית. שון ג'יימס מקבל דקות מנוחה, פלניניץ' על המגרש. אוקיי. דיוויד יכול להרשות לעצמו. היקמן. מבלן צריך לשאוף גם קדימה, לא רק על המשחק הזה, והיא הולך להצלבה, לסיונה של מסירה של פניני. צריך עוד שחקנים ברוטציה. ברור. עם מכבי עם עוד שתיים. ההצלבה, אין עוד הרבה זמן. אם מכבי מגיעה אליה, עוד שבוע וחצי, יום שלישי, משחק ראשון. שלישי חמישי. כן. אקין. והצ'יק. עוד חמישי, זהו לוגן, שלושה מול שניים. מה עושה לוגן? מחכה לפנים. לוגן לא יודע, הלך המורן. זה לא יעזור. היקמן, עשר לזרוק. הולך עם פניני. פניני, מצא דרך לסל ונעצר. זה לא טובה של כאן. החלטה לא טובה שלו. מינה בצד השני, והנה המתפרצת מסתיימת. המתפרצת של מכבי מסתיימת בשתיים בצד השני. גם היה שתי עבירות קבוצתיות, היו צריכים לעשות עבירה לעצור אותו באמצע. תשמע, אבל קשה לבוא בטענות כשהתוצאה היא 27-11, נכון? לא, אני טענות. היקמן. מציין עובדו. שמונה שניות אחרונות, היקמן הכדור הזה, מינארד עבירה. שמה מינארד עושה עבירה פה? תוגעים מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות. על המגרש שמספר 15, צ'טין, סרחת צ'טין במקומו של למינה. וכי היקמן תבוא לך טוב. גם זה הולך פנימה, אוחיון במקום היקמן. שבע שניות, כאמור למכבי שתי עבירות לתת.
חמש שניות אחרונות. תוקעים מגיעים לזריקה הזאת, גם תרגיל אחרון הם לא יודעים ממש לעשות, אבל זה ממש לא העניין שלנו. 29 מכבי אלקטרה תל אביב, 11 בשקטש, כל מילה מיותרת, התוצאה מדברת. מוזמנים להיכנס לפייסבוק של ערוץ 10 ולבחור את החמישייה הטובה ביותר ואולי גם תזכו בפרס. מתנת, מי שמבין, בוחר פנסוניק, מבית ירוקום. רבע שני יוצא לדרך, זהו צ'קין. קולע. שתי נקודות שלו. מכבי עכשיו עם לוגן. יחד איתו חיון על המגרש, לנצברג, ניני ופלניניץ'. ניני מדייק בשלום. תיקה בלאט ממש עם חמישיות לשלבים הבאים. כן, גם הטורקים. טורקים... איזה שלב בדיוק הטורקים משחקים? לליגה. חוץ מביטמר, ארבעה טורקים. שני המאמנים כבר יודעים מי ינצח וכל אחד מנצל את זה לצרכים שלו. אבל בלאט צודק, זה הזמן לתת ללנצברג לשחק, זה הזמן לתת לפליין לשחק, זה הזמן לתת לפנים לשחק. מה שדווין סמית ושון ג'יימס והיקמן עושים אנחנו יודעים. יגב אוחיון, עביר אותו לפניני, פלניני שבקש את הכדור, זה אצלו. שובר את השחקן שלו, ומחליט. הטורקים עכשיו עם הצ'יק. פרר 41 חוזר על המגרש, עוד איבוד כדור טורקי, ומכבי רצה קדימה, פלניניץ' מתחת לשער רוצה כדור מלנדסברג, שמנסה לבד. עושים את זה עבירה, היה צריך למסור שם לפלניניץ'. לא יכל למסור, לא היה לו זווית מסירה, ופלניניץ' לא היה במצב של לקבל את הכדור ולא לעשות צעדים. פלניניץ' לא פתח לו במסירה, גם מסירה. נלגה למגרש. עובד ויטמר. כן אמת, היא חוזרת במקום גיא פניני. לנצברג. עבודה הראשונה שלו הערב. לוקח לעצמו את הכדור החוזר, וגם בו להחזיק שלוש במעלה. מי שחסר לי קצת במערכת הצ'אנסים האלה זה קצת מורן רוט, אבל אולי גם הוא ישחק את זה. עוד חטיפת כדור, אוחיון, זה בפנים, טוב, זה עדיף. עוד בסגמן של המאמן. יוגב חשב על הדן, וכבר בצעדים. בסגמן של המאמן הטורקי. בסגמן, עוצר את השעון על 8.33 עד להפסקה, 35.13 מכבי. מה נתרק איתך? לא ישנתי כבר יומיים, הטלפון של השכנים לא מפסיק לצלצל. נו בטח, פה אתה בונה, כן. מה הבעיה בפתח תקווה? זה רק 10 דקות מראש העין. לא, יא מעופף. מי בא לישון על החלון של ביטוח ישיר כשהם נותנים חודש מתנה? ביטוח ישיר שלום. אז אני יכול לבוא לישון אצלך? מה? בכיף, מה? אתה יודע אבל שיש לי חתול. גדול. למה לעשות סיפור מביטוח? מתקשרים, מצטרפים ונהנים מחודש מתנה ברכישת ביטוח מקיף לרכב. הקשר לחמש ביטוח ישיר. משחק הכדורסל משודר בחסות נירו קריל אקסטרה של נירלט, סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. מורגן פרימן, ג'ראר בטלר, המטרה, הבית הלבן, בקולנוע. ואנחנו
כאן החסימה של קניה מדלי. נהדרת, הרבה זמן לא ראינו. כאן דווין סמית, שבא לחתום, בא לעזרה מהצד השני. כאן הגיע ריקי איקמן. כל שחקן משתתף במאבק הזה שם תחת הסל. עזרה נהדרת לשון ג'יימס. דקה וחצי בתוך הרבע השני, 35-13. הטורקים להתקפה. נוואקינג. עוזר מרחוב. ריבאונד לנדברג. מגיע בו חיון. ג'ון מדלי בבינה אחת. כבר הוא יחכה. הולך עם פלניניץ'. שחק המעבר לא עבד, פלניניץ' לא ידע לאן ללכת. לנדברג. מכבי ב-38-13. איקמן היא החילוף הבא של דויד בלאט. הטורקים עכשיו עם צ'טין. עוזר. 7 שניות לישון ההתקפה של בשיקטש. פלניץ' בעבירה רחוקה מהכדור. אוקיי, השופט הצרפתי מתחת עשה, לא היה לו מה לעשות, דפליט לשרוק. בוא נגיד, אנחנו מכירים את עברו של פלניץ', סביר להניח שזה לא שריקה הזויה שפלניץ' עושה פאול, שהוא רחוק מהכדור. היה לו שם מאבק על המקום, הצרפתי שימם לו, הוא שרק את זה, אפשר גם לא לשרוק את זה. זה לא היה עם כדור. הצ'יק. בחוץ רוצה את הכדור, והולך נימה לעוזר. עברה יוגב אוחיון. מכבי מרים בעניין הזה הרבה עזרה של שחקני החוץ ושחקני הפנים. כל כדור שעולה פנימה, שחקן החוץ עוזב את המקום, את המקום שלו, את השחקן שלו, והולך פנימה לעזור, למנוע את הזריקה מתחת הסל, למנוע את המסירה החוצה. עוקים משלנכת נימה לעוזר. לנלגה. יואקים צעדים. מה, אתה שואל את עצמך איך קבוצה כזו הגיעה ליורוליג, צביקה? היא זכתה ביורו צ'אלנג' ב... לא, לא, לא בגלל זה, היא הלכה בגלל שהיא לקחה אליפות טורקיה. לא, ברור, אני אומר, אבל היא בשנה שעברה הייתה ביורו צ'אלנג', לקחה אליפות וגביע, זכתה... היא הייתה עם קבוצה שונה לחלוטין, עם הרבה מאוד כסף, עם שחקנים מצוינים, שבשנה הזאת לא היה כסף, שחררו את כולם. והיא קבוצה זולה. איך הם הגיעו לטופ 16? זה השאלה. מדלי, מדלי. שיא קריירה ביורוליג, ניק היינר מדלי. 13 נקודות. עוזר. צ'טין. צ'יק. חזרה לצ'טין, מרחוב, מדייק. 3 נקודות. ברגיל, קריאה ב-3, שעד עכשיו 4 פעמים הטורקים הכתירו ממנו. ועכשיו הסוסה. מכבי ב-7 בצד השני במהירות. הטורקים הפכו להתחפק אחרי השלשה. נאו הקין. לנדברג כדור חוזר, משאיר את הכדור חוזר ביוגב אוחיון. 43-16, זו התוצאה, לא טעות. לנדברג. ביד אחרי, יופי. הלך יפה. נשמע, שהיה באוויר. מכבי עם 6-8-3, זה אחוז מדהים, בלי כל קשר לרמת ההגנה הטורקית. והטורקים עם 1-7, 14%. צ'טין. צ'יק. אתה רוצה לצא החוצה ישר של... לא, יהיה של מכבי. אורי סביב ידידנו שיש לו הרבה זמן פנוי עכשיו, אתה יודע, הסטטיסטיקה של המשחק הזה קצת פחות דרמטית. נזכר שקונטר, יחד כשאימן את שולה, הגיע פעם ששחק נגד מכבי, 57-14 במחצית. מהנתונים האלה, אתה יודע ש... אז יש לו... יש לו פה... הוא אוהב את ההיכל הזה. פה ב-45-16. לא, זה לא היה בהיכל, אבל יש לו כנראה היסטוריה כזו נגד מכבי. זה כנראה לא נורא מבחינתו מה שקורה עכשיו על המגרש. הנה שון ג'יימס, עם אופטיים. שון ג'יימס עכשיו מתנהג כמו סנטר של NBA, ככה הוא יתקרב לכיוון החישוק. הצ'יק.
ג'ון ג'יימס, זה כמו שצריך. זנצברג יוצא, סמית על המגרש. נתן דקות טובות לזנצברג הערב. כן. ועוד פעם אני שואל למה לא מורן עוד כמה דקות על המגרש. בדרך כלל זה שתי דקות אחרונות של המחצית. כן, אבל זה הטיימינג שהוא עולה למגרש. היום כבר הגיעו לרמיק הספסל הרבה דקות קודם. אין סכנה שמכבי תפסיד את המשחק. שצין יכניס כדור לטורקים, 5-0-5. זה מה שמורה השעון הגדול כאן. הצ'יק. חמש שניות להתקפה, הצ'יק מול מדלי, והוא קולה עכשיו, בורח ממנו ועושה שתיים. טורקים עוד לא הגיעו ל-20 נקודות. אנחנו לקראת המחצית, 4:45. שעון ג'יימס. שוב נהדר, ונקרן, עושה את זה כל כך יפה. צ'יק. דלגה איתו. עברה טורקים. שעון ג'יימס עם 100% מהשדה. 4-4. 5 ריבאונדים. הבאי נגד טוטקו הצ'יק. הנה מורן רוט. הנה רוט. קשתה, קיבלת 4:25 למחצית. יוגב, קבל את התשואות מהקהל. רוט על המגרש זה בדרך כלל פיתום של שון ג'יימס. לא שלא היה לו פיתום. מאוד אוהב לשחק איתו, שון ג'יימס עם מורן. כן, זה לא נהדר מהפיק אנד רול. שטין. ג'יימס לוקח את הכדור הזה, מאיר מסירת ווטרבק להיפה. גם זה נכנס. 54-18. בורקים עכשיו עם נלגה מתחת לסל, לוקחים לו את הכדור, יוצא החוצה. לא, זה עבירה. עבירה. מוכיץ' לך שרק את דוויד סמית, מקבל את זה בחיוך ובאהבה. 54-18. המאמן הטורקי לא מאמין למה שהוא רואה, אבל זאת אותה 54-18. נלגה לעוד כדור. קצר, שני צהובים קופצים על הכדור ראשונים. מורם רואות עכשיו להתקפה. פיקמן. הולך למדלי. על עוזר. גם הזריקות הכאילו מוזרות האלה שלא נכנסו כל העונה. הערב נכנסות. היה פה מצב ששון ג'יימס היה חופשי, היה צריך לדעת את הכדור קודם, אבל היום הוא בזון של קליעה. תן לו. 56-19 מכבי. הצ'יק. ניסיון לשלוש, הולך פנימה. עיניים של פטריק קריסטופר. מורן רון, הנה שון ג'יימס, על זה דיברנו קודם. אלה המסירות. ג'יימס מת על מורן רו, תראה, ניגש אליו, נותן לו את החיבוק. דוויד סמית יורד. שמע, צביקה, אתה רואה את הטורקים, אתה אומר, איך הקבוצה הזאת נקרא את סיינה? מה זה אומר על המצב של סיינה? זה מה שאני אמרתי רק קודם. כולם אמרו, צריך לקחת בחשבון. גם דוויד אמר, הוא צריך להגיד את זה. הם ניצחו את סיינה. סיינה, מאז שהם קיבלו פה 33 הפרש, הם במשבר, הם לא... ועדיין הם נלחמים על החיים שלהם מחר, אני מזכיר לך, בברצלונה, פנינה וארו ופליפיד מייקל. הם תסתכל... אתה לא רואה אותם פתאום? אולי כן, אולי כן. הם ירדו בקליות מהשלוש, הרי במשחקים, גם בסיבוב הראשון נגד מכבי, וגם בסיבוב השני, במשחק הראשון שלהם, הם לא החטיאו מהשלוש, כל השחקנים, הם רצו טוב. ירדו, הם ירדו ל5-6 שלשות במשחק. שחקני פנים לא היה להם גם קודם. בליגה האיטלקית הם הפסידו כמעט כל משחק, במקום שישי.
אבל זה ישר של הטורקים אחרי הבלבול, והוא עוזר, הולך להצ'יק, היה להם זה עוד לשלוף, והכדור הזה נכנס מהידיים של עוזר. איזה חמישייה יש למכבי על המגרש? כן, אוקיי, בוא תשתיק קודם. היה לסיינה חודש רע מאוד. עכשיו, באמת מחר, אני מת לראות את המשחק הזה, אנחנו נראה אותו. איך סיינה זה מפקד במשחק הזה? זה משחק על החיים שלה. גיקמן מרחוק, כדור קצר. איזה חמישייה של מכבי על המגרש? רוק, לנסברג, מטלי, גיקמן ושון ג'יימס, זו חמישייה של דתי לא ראינו בכלל. קריסטופר עם הצ'יק. כדור הזה בחוץ, רוק לכדור חוזר. את המסירה שלו מגיע להיקמן. איזה יופי. מורן הון. פשוט נהדר. מכאן מאוד משמח. פשוט מטי כמעט פותח את הכדור. בישר של הטורקים. הצ'יק עכשיו מול שון ג'יימס. מגיעים מאחור, אבל הנה הנקודות של קנקה. חמישים ותשע, 27. תגיד, מה פלאט יגיד במחצית לשחקנים שלו? יש הערות? שהמשחק עוד לא נגמר. לא, אבל באמת אני שואל, מהירים מקצועית אחרי דבר כזה? לא מהירים מקצועית, מעודדים את השחקנים, נותנים להם ביטחון, אפשר לתת להם הרבה מאוד מחמאות על האגרסיביות שלהם, על הרצון שלהם, כל מה שהוא פחד כל השבוע שלא יקרה וזה קרה, ובואו נגמור את המשחק הכי טוב שרק אפשר בשביל עצמנו, בשביל הקהל שלנו, בשביל התכוננות למשחק בשבוע הבא עם ברצלונה, אולי במוצאי שבת למשחק נגד הרצליה, אם יהיה. היקמן מהקו. עוד מעט לוגן ופלניניץ' יכנסו. טוב, היקמן הכתיב. 2-2. לא קרה לו כבר הרבה זמן. דקה האחרונה של מחצית. בית הכדור זו לנסברג עכשיו שולח מהר את רור, צריך לגמור את זה. הנה הנקודות של מרחוק. מכבי פוצה את 60 הנקודות, 61 נקודות במחצית. זה לא נגמר. מול 27. הצ'יק. הגיגה כאן בבריכה על דרור הצ'יק. לנלגה נחסם עכשיו, לנסברג להתקפה. 17 שניות האחרונות, נת מבקש לעצור. שאלה אחת גדולה תהיה למחצית השנייה, האם בציבור משחק הזה לגרוף ממשלת טורקיה פיצוי בישראל? יכול להיות. על מה שעושה מכבי תל אביב הערב לבשיקטה, זו השאלה היחידה שנותרה למחצית השנייה, למרות ההחטאה הזו של רוב. מיליון דולר הוא ימצא על כל נקודה. סיומה של מחצית ראשונה, חלומית מבחינתו של דויד בלאט. 61 מכבי, 27 בשקטה שהאומללה. מה זה, הטורקים מתקיפים פה את השופטים? צבית יכניס כדור ראשון, הולך עם היקמן. מנתנייקוס ביתרון גדול מול פאפר. הניצחון שלה הערב סוגר את תמונת העולות מבית ה', משאיר את מלאגה מחוץ לעניינים. כן, אף אחד לא לקח בחשבון שמלאגה תנצח היום באיסטנבול, אבל בכל זאת פנאתינייקוס עושה את העבודה לעצמה. ניצחה בשבוע שעבר במדריד. מדריד. פה מתחת לסל ויטמר, מחטיא ממקום שאסור לשחקן גבוה להחטיא, אבל הנה מסתבר שהוא יכול. הולך ליוגב אוחיון. מעביר אותו להיקמן. מחכים לשון ג'יימס, יש לו זמן להגיע. שלוש שניות, שתי שניות לדרוק, נגמר. עושה חיוב כזה לכיוון הספסל, כאילו ידעתי, חיכיתי בכוונה עד השנייה האחרונה. בקושי שדרג בזמן, סיבך את עצמו עם הטעיה לצד נגדי, אבל הצליח לעשות צעד. מה הם עושים, אני לא יודע, טורקים, אבל לא חשוב. החילוף, מה קרה לשון ג'יימס? יורד עכשיו ושתף שם הקו באצבע אם אני לא טועה. כבר הלך
ליד ימין שלו, לרפי פרשובסקי. לא, עדשות, עדשות. אוקיי. היום הולך עם מדלי. דיקמן. שש על השעון, זהו ליפן. מחמין. פלניניץ, שיוק הנקודות. יופי של גדול של יוגב, פלניניץ לא תפס את הנקודות טוב בהתחלה. יוי. צ'טין. שמונה להתקפה, צ'טין רוצה את הכדור, וידמר, יוקב כמעט גונב לו, חוזר מרחוק, מעפתים, ומצביד כדור חוזר. העבירה. צ'טין, עבירה שלישית, 15-3 מעט. הטורקים 0 נקודות עד עכשיו. במחצית הזו, ברבע הזה. אתה מופתע, אתה נשמע ממש מופתע בעניין הזה. אני לא מופתע, אני נפעם. לא היגמן. תרומם, כדור קצר. וידמר רוצה את דוויד סמית מתחת לסל. מכבי ברבע הזה ב-9-0. גולר. מדי גולר. שלושה ראשון, שלושה ראשונה. ברכות. ברכות. אוחיון. היקמן. שבא לפלניניץ'. מבין מה, גם פלניניץ' משובח מבחינתו, 3-4 מהשדה. בוקים בוקים פנימה, מגיע יוי מאחור, לא מצליח לתפוס את הכדור, זה עדיין שלו. 8 לישון ההתקפה, לא, 9, השעון אבל 24 תקוע, תראה, הוא לא זז. עכשיו הוא זז. דוויד צמית להתקפה. זה לא המקום שפלייניץ' לא מקבל את הכדור. ביטמן. עוד שתיים. התוצאה הבלתי נתפסת 74-30. אתם שומעים נכון, אתם רואים נכון. יורוליג. אלופת טורקיה עם 30 נקודות מול 74. אנחנו ברבע השלישי, צביקה, זה... עזוב רגע את מכבי והניצחון, אני מדבר עכשיו ברמת המפעל, היורוליג, זה משחק שעושה נזק גדול למפעל הזה. נכון, אין כל ספק שהטורקים, אי אפשר למנוע מהם להשתתף, הם לקחו שנה שעברה אליפות טורקיה. הם החלישו את הקבוצה בצורה ברורה, בגלל שלא היה להם תקציב לקבוצה גדולה. אני לא כל כך יודע, אני כן יודע בעצם, איך הם הגיעו לטופ 16?
שיש קבוצות שעפו, שהיו יותר טובות מהם, יש ביורוקאפ לפחות 4-5 קבוצות יותר טובות מהם, אבל זה מה יש. של כדורסל, באמת דברים בסיסיים של כדורסל. השבוע היה... אנחנו רואים קבוצות בליגה הישראלית עם תקציבים צפיקה יותר נמוכים ממה שהטורקים יש להם, אתה יודע. כל הכבוד, זה קבוצה של 5-6 מיליון דולר תקציב. נכון. אבל קבוצה רעה... לא צריכה להיראות בדבר כזה. שזה הם גם מקום שישי-שביעי בטורקיה. אנחנו עם פסק זמן טלוויזיה, 74-30, זו התוצאה. בלט מבחינתו, הבעיות של היורוליג ממש לא מעניינות אותו. הוא מסימן מטרה והוא בדרך לעבור אותה. איחרת לדיוטי פרי, על מה תוותר? על הנעליים לילד? או על הקרם לחמותך? דילמה. בפעם הבאה שווה לעשות צ'קים באינטרנט, להרוויח עוד זמן בדיוטי ולחסוך את הדילמה. פרטים באתר, דיוטי פרי, שווה. מצחיק יותר מטיטניק. ליזי, סוויטי, there's nothing to be scared of. I've come back from worse than this. לבן יותר מברבור שחור. בעלי טעם. מת לצעוק 5 ו-11 באפריל בקולנוע. משחק הכדורסל משודר בחסות LG Smart TV Cinema 3D, טכנולוגיה חכמה בבית. LG, Life's Good. נירוקריל אקסטרה של נירלט, סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. קרדיט יוניון, קרדיט יוניון, הלוואה מיידית ללא ערבי. קרדיט יוניון. פריימליס, המציעה ליסינג עסקי, ליסינג בעתי וליסינג תפעולי. פריימליס. אתם מוזמנים להמשיך ולהיכנס לפייסבוק של ערוץ 10 ולפרוע את החמישייה הטובה ביותר ואולי גם תזכו בפרס. מתנת, מי שמבין, בוחר פנסוניק, מבית יורוקום. גולר, עוזר. עוד עכשיו עם צ'טין. עוזר, שמחתי גם את הכדור הזה, גולר עודף את זה, החוצה. בעצם מזמן כדור טורקי משום מה. לאט לא מבין למה ואיך. מכאן לא ראינו שזה נוגע ביד של שחקן מכבי, אבל כנראה גם גולר לא חשב שזה כדור שלו, אבל הטורקים הולכים איתו, מכבי לא באמת צריכה לבדות את זה איפה שהוא כזה. עוזר מתחת לסל. סמית. לא עוד בחוץ. יש אל הטורקים. צ'טין מכין לכדור ממינה. זה לא מסיים את זה. כמו שאתה מסיים פלניניץ'. פלניניץ' להרגיע את התגובה וגם להסביר לו איך לוקחים את הכדור. ריקי מינר. גם מכבי ברבע לא טוב.
גם בגלל הרבה חילופים, גם בגלל קצת מעצר פה נגד האזורית, מעצור. קצת מרחוק, כן, עצמי, הנה השלושה. 14 נקודות אביצי, מכבי מגיעה ל-77 נקודות. התקפה שנייה, שלישית נגד אזורית, שבה הכדור נע מצד לצד, והגיע עד למסירה הרביעית, שבה מצא את דבי צריף בעמדה שהוא כך אוהב. ועוד חטיפה. עוד פעם את דבי צריף. 79-34. פעם היה בכדורגל שאפשר לעצור מחוסר ספורטיביות. אין את זה, אה? כנראה שלא שמתם לב. היום לא צריך אותו. היה צריך אותו באולימפיאקוס. בלתי ספורטיבי של פלניניץ'. חילוף שון ג'יימס במקומו. גם גיא פניני במקום קנר מדלי. מולים אחת, 34. ביטמר אל קו העונשין. אחר כך שורי גבול. אני חושב שהיה כאילו אנחנו לא קוראים לחוק התוצאה ללוח. כאילו זה הסל הקובע. זה שתי זריקות עונשין אחרונות של משחק. מה זה, ההיכל רועד על ה-81-34. יאוליה הוא עסוק בחיפושים אחרים בשלב הזה. ה-81-35. דור פונטר. דור הספסל הטורקי. כריסטופר. יש את מכבי. המספר 25 הזה... לנדברג על המגרש. המספר 25 הזה, אני לא הכרתי אותו. הסתכלתי עליו בחימום, ראיתי איזה גוף, איזה זה, לא יודע, הסתכלתי מה כתוב עליו, פעם שאני רואה אותו, ראית איך הוא נכנס איזה כדור הוא פסר? לאו. רציתי לראות מי זה שאני לא מכיר, זה נראה משהו... לא חיפשת משהו כנראה. בואו, זאת אומרת, איפה איזה שחקן מתחת לרדאר שלך? הנה לא עובד. אתה לא צריך אותו, אז הוא צריך. לא, לא אמרתי שהוא לא צריך אותו, היום לא צריכים אותו. היום לא צריך. הוא נתן בשבוע שעבר מספיק את הניצחון. כריסטופר. לא טובה. על הפנים, נפגע שם בפנים. הדבר האחרון שמכבי צריכה במשחק של 83-35 זה פציעה משון ג'יימס. זה מתרומם גבוה, נוחת על הלסת שלו. חוטף שם זפטה רצינית, אבל הוא בסדר. היה פה פייק. הוא קפץ לחסום. הנה חבר שלך, בריס, כן, הרשיק, מחתיא. אני לומד אותו פעם ראשונה שאני רואה אותו. לא הוגן? בסיבוב הראשון. ליקמן, כל הזמן בעולם מכבד. 86-35, צער בעלי חיים. אין מה לומר, צער בעלי חיים. דקה האחרונה של רבע שלישי, כריסטופר. זה בחוץ, יקמן כדור חוזר. חוזר לי אישית המאמן החוקי. אצ'י קררה. חילוף אצל בלאט, יוגב אוחיון על המגרד, במקום היקמן. יוגב יכניס, הולך עם לנצברג.
ביני. אוחיון. עוד שתיים. תשמע, קריסטופר, אני גם זוכר מהמשחק הראשון. זה שחקן שאני לא יודע איך הוא משחק ביורולי. הוא הגיע עם המאמן משולה, הוא הביא אותו, זאת אומרת, הוא מכיר אותו. איך אפשר להביא שחקן כזה? של לוגן. שתי שניות אחרונות, שנייה, לוגן שלושה. שובו של רבע, שלישי. גונן רבותיי, כזה לא ראינו בכלל נוקיה. פער כזה בין שתי קבוצות. 91 מכבי, 35 אלופת טורקיה. 91, 35. רבע שמסתיים ב-38. מה יש לומר? אמרנו כבר קודם, צער בעלי חיים. כאן לאחל לנוקה, שופטים כרגע על המזכירות, מבקשים לעשות עוד בדיקה אחת, האם השלשה האחרונה נקלעה בזמן או אחרי השריקה. אנחנו כמובן לא יכולים להראות לכם את המהלך האחרון עד שהשופטים עצמם רואים את זה. טוב, מההחלטות הדרמטיות שהתקבלו כאן באחל נוקה בשנים האחרונות. כן. הרי שלעומת שבוע שעבר, אף אחד לא מכיר את השופטים. לא שבוע שעבר, לעומת אחרי המשחק עם קימקי, או תוך כדי המשחק עם קימקי. ואת בוחן את המהלך. סל. מאשר את הנקודות. זה מה שראו השופטים, זה המהלך האחרון, לוגן. אפשר היה לראות שהסל הופך להיות אדום אחרי הזריקה. אחרי הזריקה. אוחיון, אנחנו ברבע האחרון. ביני, מוריד לפלניניץ, תחת הסל. פלניניץ שקבל את הכדור, במקום לחשוב על הכלייה, הוא חשב איך ליצור מגע להזיז עם היד את הגוף של השחקן השומר עליו. ואז הוא איבד את הרגש לכדור. נשאר מתחת לסן, גם זה בחור עוד יוצא אחוז. יצחון עשי של מכבי ביורוליג ובמתכונת הנוכחית, 123-73 על פזרו בנובמבר 2004. של הטורקים להתקפה עם מינר, הנה מתפרצת. אפילו הטורקים עובדים פעם ראשונה 2-0 בלבד. 91-37. לוגן. טנפר. לוגן. עדותה אחת זה בידיים של פלניניץ' עם פיני, מנסה לרחוק, ומחפים. פלניני שודק את זה, תאום שדור מכבי. רנדברג עכשיו מרחוק, גם זה בחוץ. מכבי משתעשעת עכשיו בזריקות מכל כיוון. זריקות חופשיות מחטיאים. יהיו כאן נקודות וגם עבירה. קלקלו את האחוז שלהם ב-3, למרות שהוא עדיין טוב. 18 שלשות. בואו נראה, תיכנס. במקום פעי יוקב אוחיון. עוד כדור למינארד. מינארד. עוקים...
מספיקים לעבור כבר את 40 הנקודות. זה עוד לא קורה, אנחנו ברבע האחרון. לוגן. לנדברג. שולח את זה ללוגן. פיני, שלשה. לא נקרא אותו שוב, פלני להתקדור חוזר, אופנסיב. אני חושב שזה היה בתוך ה... היה בחוץ, עברה רביעית שלו. הוא עושה את המגע לא נכון. הקינג. עברו זה בחוץ, לוגן לכדור חוזר. בלתי ספורטיבית. 35 בסקלש, נאבה. עבירה בלתי ספורטיבית, עבירה שנייה שלו. עבירה שנייה לחובתו, בוא נראה את זה. זו הדחיפה. פניני שם נמצא אוטומטית, הוא כבר מרים את הידיים ואומר, אני לא שייך, אני לא שייך. לא אני, לא אני, לא אני. נפל שם מישהו לידו, אומר, אני לא קשור. כן. הפעמים שהוא לא קשור. כן, זה כמו הילדים בבית ספר, זה לא אני. כן. עוד כדור. אני ניץ'. צאן פררו, דובר מכבי תל אביב, מתכונן לברצלונה בשבוע הבא. סיפור אחר לגמרי. תהיה אשר תהיה התוצאה של ברצלונה מול סיינה צביקה. זה אשר טוב. צעדים פלניניץ'. למרות המשחק היחסית טוב של פלניניץ' היום, יש לו עדיין ליקויים בטכניקת עבודת הלואו פוסט. הוא עוד צריך לעבוד הרבה כדי לשפר. בלאט ממשיך איתו, זה בדיוק המשחקים שאפשר לעבוד איתו. שישחק, שיקבל ביטחון, שיקבל ניסיון. הצ'יק. 10 להתקפה הטורקית, שוב הצ'יק, שוב הזריקה, עבירה עליו, והזריקה. לא נוגע בורות. לא, במרפק. נגע? תרגיל ידוע, כן. לא, אני לא יכול להיות שופט. אל תהיה, אל תהיה. אני יכול, אבל אני פשוט יהיה שופט לא טוב. כן, כן. אבל כאלה יש. אתה רואה? כן. על המפק. עוד כדור להציג. זה מה שיוצא משלוש הזריקות. חוקים ב-43 מול 95 של מכבי. ביני. מאמין לא לוקחים פסקי זמן, בלאף זה ברור, אבל גם המאמן הטורקי רוצה לגמור את הסיפור, רוצה לגמור את הסיפור הזה כבר. הוא גם כמעט כזה לא עושה חילופים. נלגה מתחת לסל, הנה השתיים שלו. כאן נשאר עם ארבע עבירות, נזהר לא לעשות. אין עוד. 56. על כדורגל אני מניח. הם בכדורסל אבל. תגיד צביקה,
לא היית במצבים שכאלו לשמחת הלאה כל הקריירה, ובכל זאת אני חושב על המאמן הטורקי עכשיו ועל ההתנהלות שלו, יש לו עוד קבוצה להמשיך לנהל כאן, אתה יודע, יש לו ליגה, מאבקים, איך עושים קבוצה שמקבלת 50 בראש? לא יודע, זה מאוד מאוד קשה קודם כל, ראית שהוא התייאש, הוא התיישב עכשיו על הספסל בזמן קליעות העונשין, הוא היה נראה מיואש לגמרי בהתחלת המשחק, הוא היה מאוד פעיל. תראה, הוא בא לקחת את הקבוצה הזאת כדי לחזור לאמן בטורקיה אחרי שארבע שנים בצרפת, הוא לקח אותה כשאף אחד אחר לא רצה לקחת אותה, כי ידעו שהיא במשבר כספי עמוק. הוא הגיע לטופ 16, זה היה הישג גדול מאוד, אבל גם בליגה וגם בגבי אירופה הוא כל שבוע סופק כדור. מכבי להתקפה עכשיו עם לוגן. נגמר על ידי הקין, הולך עם פניני. פניני, לוגן, חופשי עם הזריקה עכשיו. לא נכנס לו. אחד מארבע הערב מחוץ לקשת ללוגן. אבל הייתה הנעת כדור טובה של מכבי, יצרו לו מצב קליעה טוב. זה בלאט יכול להתנחם. לנסברג עבר הראשונה. חוקים עכשיו. הצ'יק. שם לא עושה עבירה, לוקח כדור חוזר עכשיו. לא מורן רוט, יש לו את לוגן, פנוי לגמרי מרחוק, אבל רוט מאמר על הזריקה הזו וגם מחפיא. מכבי יורדת באחוזי השלשות, עדיין אחוזים בעולים, 50%, 11-22. כל זה כשדוויל סמין ואיקמן לא במדרש, כבר הרבה דקות. הם הקלעי שלוש הבחירים, גם לוגן בשבועות האחרונים, היום ברור כך טוב. דווקים. זה מה שיצא לו מהיה. עוד להתקפה. דני מצמחתי. אגב, בשיקטש מובילה ברבע הזה, 14-6. כמו שאמרנו, באמת אי אפשר לומר שום דבר לשחקנים של מכבי תל אביב בהפרש כזה שרוצים קצת להשתחרר, לקחת זריקות מוזרות כאלו ואחרות. אנחנו עם פסק זמן, שעון נעצר, פסק זמן טלוויזיה כמובן, 3:42 על השעון, 97:49. מתנת? אולי יש לך ביטוח בריאות, אבל אין לך הראל. עוד מעט כל היום שהיה עם כל הסיפורים, וגם הוא לא נראה כמו כדורגלן, אבל כשהוא נוגע בכדור קשה להאמין שהוא בכלל דייג. כל היום שהיה מיד אחרי המשחק. תכלס אין על ישראכרט, רגע מהטבות. הנה אימא! בפסח הזה מצטרפים לתוכנית המסלולים ונהנים מאחד פלוס אחד על עשרות אטרקציות בשימוש חודשי של 2,500 שקלים ומעלה. מהיום אפליקציית ישראכרט גם בטאבלט. מהרו ויזמינו באתר או באפליקציה. מצחיק יותר מטיטניק. ליזי, sweetie, there's nothing to be scared of. I've come back from worse than this. לבן יותר מברבור שחור. ballet time. מת לצעוק 5 ו-11 באפריל בקולנוע. משחק הכדורסל משודר בחסות מורגן פרימן, ג'ראר בטלר, המטרה, הבית הלבן, בקולנוע. LG Smart TV Cinema 3D, טכנולוגיה חכמה בבית. LG, Life's Good. זה הזמן לבדוק את החמישיות שאתם בחרתם לעומת החמישיות היעילות. קלני נשכן, אבל לא מופיע שם. ושלושה מכם שבחרו את החמישייה, זכו בפרס. מתנת, מי שמבין, בוחר פנסוניק, מבית יורוקום. אנחנו
עוד כדור אחד להצ'יק, שטיני ייכנס. ומכבי לוגן יורד, סגב על המגרש. טוב, גם לילד הזה נותנים לשחק. 3 דקות 40 שניות. לניניץ' הולך עם פניני. לניניץ' לכדור חוזר, כמעט בורח לו, מצליח להשתלט על הכדור. ושל סגב. פניני עכשיו מרחוק. לא נכנס, לנסברג ריבאונד. הנה עוד. זה לראות. עוד פעם פניני. סגב לוקח את הזריקה על השבירה ולא על כל כך את השקלה. קהל רצה להזיז את הכדור באוויר. הנה. שטין. שטין. נקודות לדארקו פלניניץ' הערב. ומכבי מגיעה ל-100 נקודות, חוצה את רף 100 נקודות לראשונה עונה ביורוליג. עוד עיבוד כזו של הטורקים. מכבי עכשיו משחקת מול ההיסטוריה, כאמור 50 הפרש, זה היה ניצחון הגדול ביותר שלה מול פזארו. מה אתה אומר, צבי? מכבי לא יודעת, אם היא הייתה יודעת, אולי הייתה משחקת עם חמישי אחרת במגרש. מנצחים את הרבע הזה בגדול, 23-10 לבשיקטש ברבע הזה, אבל לבלטן מילה אחת רעה לומר. נסלח להם על זה. 16 השניות האחרונות, מכבי תצא לברצלונה בראש פורה. סגב זורק, מחטיא את הכדור הזה. דורקים מפות ניסיון. בקיצת ידיים בין המאמנים. יש עוד 6 שניות לסיום המשחק. סגב הכניס את הכדור, השופטים מקפידים על 6 השניות האחרונות. צודקים, הם צריכים, הם חייבים.
זהו. 101, 58. אני לא יודע אם נתניהו יצטרך להתנצל בפני ארדואן על מה שקרה כאן הערב, אבל מכבי לא מתנצלת בפני אף אחד. רגל וחצי בהצלבה. ניצחון שישי רצוף. רגל וחצי בהצלבה. שבוע הבא מול ברצלונה. ובשבוע הבא מכבי כבר תדע אם היא בהצלבה. מחר משחקים חשובים ומכריעים. או שהיא צריכה לנצח עם ברצלונה. כן, כן, אני אומר. שבוע, היא תדע בשבוע הבא אם היא צריכה לנצח. מחר משחקים.